לכפר עציון. ואני לי, כל פעם שאני יכולה, אני נוסעת לכפר עציון. אני קשורה למקום הזה מאוד, מאוד. כמה? אני 90, כן. יא ביי, אני אומרת 90, אני ניבלת. ממש. 90, זה המון. מה זה המון? כך, באמת, כל כך הרבה. איפה, אני לא חשבתי שאני אחיה ככה. חשבתי שזה ייגמר בגוש. אז עד היום, אני נוסעת לגוש, אתה יודע? עד היום. ואני אוהבת את הגוש, הגוש זה חלק מהחיים שלי. זה לא פשוט כל כך היה. שם עכשיו בנו בכפר עציון, בכלל מוזיאון חדש, עם סרט, שם יש סרטים, והכל מקסים, מקסים. אני נוסעת לעתים קרובות לגוש. בארץ, היית שנה? כל שנה, לא, יהיה ביום הזיכרון. כל שנה אני נוסעת, כל שנה.